אוקיי, שלום לכולם, יום ראשון, פסיכולוגיה בפרשה, שמונה בערב, מה שלומכם? מזמן לא התראינו במסגרת הזאת. שבועיים לא היה לנו שיעור במסגרת פסיכולוגיה בפרשה, וזה זמן לכמה עדכונים קצרים. אחד, יש לי תקופה קצת צפופה, אז אנחנו כנראה נוריד את זה לפעם בשבועיים, עד פעם בחודש בזמן הקרוב, לא את יום שלישי. לימודי התבוננות נשארים כפי שהם. לימודי פסיכולוגיה ופרשה והכנת לחגים תהיה במרחב, יהיו במרחב טיפה יותר גדול. אז אני לא רוצה לקבוע מראש, כדי גם לא למנוע ממני את האפשרות להכניס עוד שיעורים. אז עדכון לשיעורים הקבועים בימי ראשון בשעה שמונה, יהיה באמצעות קבוצת הוואטסאפ, מוזמנים להצטרף משלו, אני מניח שמי שכאן כבר חבר בקבוצה, אבל מי ששומע באפליקציות האחרות, את השיעור מאוחר יותר, אז מוזמנים להתעדכן מי שרוצה להיות בשיעור לייב. אנחנו נשתהל לעשות כמה שיותר, אבל, אבל זה, זה כבר תקופה קצת אינטנסיבית, אז אני מתנצל מראש. דבר שני, יש לא מעט שיעורים, או לא מעט... יש שני שיעורים, אני חושב שהם משמעותיים, וכדאי להזין להם לגבי המשמעות הרוחנית, הפסיכולוגית, של סימני הסדר, מאוד מומלץ לפני החג, מלפני שנתיים לדעתי. ויש עוד כמה שיעורים ומאמרים וכולי באתר, מי שרוצה מוזמן. והנקודה השלישית, לפני שמתחילים לעסוק בנושא החירות, זה שהיום זה ערב יום ההילולה של הרבי הרש"ב, רבי שלום דובר שניאורסון, שהסתלק בשנת 1920, תר"פ. אנחנו לומדים ממנו לא מעט, בייחוד מי שלומד בלימודי התבוננות, הוא ממש... לוקח למסע מעמיק כל כך בהבנת הנפש, נבחיה, הכוחות שפועלים בה. אז יום הילולה זה יום גם שמחה, וזה יום משמעותי, אז חשבתי שכדאי לציין. ואני מנסה בכל הזדמנות להביא גם מקורות שלו, לשמוע קצת את הלשון שלו. נכון שהוא קשה יותר, והוא דורש העמקה, אבל כשתופסים את המקצב שלו, לכל כותב יש מקצב, יש... את האופן שבו הוא חושב ומאלץ אותך לחשוב, אז יש שם אור גדול ותובנות גדולות. טוב, חירות. לפני שאנחנו מגיעים לחירות, חג הפסח, העניין היסודי והמשמעותי ביותר בחג הפסח, זה יציאת מצרים. ויציאת מצרים זה אחד העמודים המשמעותיים והחשובים יותר באמונה, בחיים היהודיים. ספר החינוך כותב, כי הוא יציאת מצרים, יסוד גדול ועמוד חזק בתורתנו ובאמונה שלנו. ועל כן אומרים לעולם בברכותינו ותפילותינו, זכר ליציאת מצרים. ואיך אנחנו פותחים, לא הזכרתי גם שיש קובץ מקורות שערך שי, כבר מזמן לא הזכרנו, לא קובץ מקורות, יש קובץ מקורות מוכן, אולי לפני שעה. שי הספיק בבוקר, אבל אני רק עכשיו עלה לאתר התבוננות. מי שרוצה יכול להוריד אותו ממש בקטגוריה של פסיכולוגיה בפרשה. עשרת הדיברות, איך, איך נפתח המעמד המונומנטלי הזה של עשרת הדיברות? אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים. וכל המפרשים נדרשים לשאלה. אני הבורא. אם אני הבורא, מה אני דבר ראשון שיזכיר לפניך? בורא שמיים והארץ. אני בורא כל רגע, אני בורא את היקום, אני בורא את החיים האלו, אני נותן לך אוויר לנשום. אני בורא כל רגע, זה עניין מאוד גדול. ולמה הוא עניין מאוד גדול? כי הוא מעיד על בריאה של יש מאין. לא היה לך אוויר לפני מעיד שנייה, עכשיו יש לך אוויר. לא היה לך מה לאכול, יש לך מה לאכול. אז אם אני בורא ואני בראתי אותך לפני כך וכך שנים, או שאני בורא אותך עכשיו בכל רגע, לשתי התצורות, מה המעלה הגדולה ביותר של הבורא? שאני בורא אותך. יש מים, בורא לך את הסביבה, את האוכל, את הבגדים, את החסדים, את הטוב. לא, לא זה המעלה הגדולה, היסוד החשוב ביותר בחיים היהודים שצריך לזכור, והיסוד החשוב ביותר שאותו מדגישים. ומהו כן היסוד החשוב ביותר? אנוכי, השם אלוקיך, אשר הוצאתיך מארץ מצרים. הוצאתי אותך מארץ מצרים, והרעיון הזה של יציאה ממצרים, הרמב״ם מביא את זה, והבאנו את זה בשיעורים קודמים, גם הרמב״ם וגם אדמו"ר הזקן, כן, ובעוד מקומות. צריך אדם להזכיר לעצמו, בכל דור ודור צריך לזכור שאתה יוצא ממצרים. ובכל רגע ורגע, מוסיף אדמו"ר הזקן, צריך לזכור את רעיון יציאת מצרים, שזה לא כמו כל הסיפורים בתורה, כמו אפילו קריאת המגילה, שום דבר לא אנכרוניסטי. זה, זה, זה וורט ידוע ומאוד מוכר, אתה חייב לחיות את זה, זה חייב לקרות כאן ועכשיו, ועכשיו יש יציאת מצרים, ויציאת מצרים משפיעה בכלל, היא הופכת את חודש ניסן לראש לחודשים. עד חודש ניסן, ראש לחודשים מאיה, חודש תשרי. מעתה, מרגע שיש יציאת מצרים, או, רגע, לא עשיתי... מרוב שהתרגלתי לדבר עם אנשים אמיתיים בשבועיים האחרונים, אז לא עשיתי mute עול, כדי לא להפריע בעצם... אז אני מתנצל, שנייה, אוקיי. למרות שיש לי מחשבות לתת לאנשים קצת לעלות, בטח בלימודי התבוננות, נשתף בלימודי התבוננות את העניין הזה. אז העניין, אחד היסודות המרכזיים בחיים היהודיים, בתודעה היהודית, תודעה יהודית מתחילה איפה? בזכר ליציאת מצרים. שלא לדבר שמזכירים את זה בתפילה, בברכות קריאת שמע וכולי וכולי, ובעוד ספור מקומות. והרעיון של יציאת מצרים הוא רעיון מכונן. למה הוא רעיון מכונן? מה הופך אותו לרעיון הכי חשוב? התשובה היא נמצאת בהגדה, בליל הסדר, שמשהו מאוד יוצא דופן קורה בו. מה התשובה? ותיתן לנו השם אלוקינו באהבה, מועדים לשמחה, חגים וזמנים לששון. את יום חג המצות הזה, זמן חירותנו. המעלה הגדולה של יציאת מצרים, שהיא מדגישה את החירות. זה כמו יום העצמאות. יום העצמאות, היינו משועבדים לבריטים, יצא המשטר הבריטי, הכרז על אוקיי, יש עצמאות. יום העצמאות בעצם, הפנימי, הלאומי, יום לידתו של העם, זה יציאת מצרים. אז יש פה, התודעה הגדולה, של מצרים, כותב את האגדה, בכל דור ודור חייב אדם לראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים, ואמרנו בכל יום ויום גם, בכל רגע ורגע. למה? כי ביום הזה אתה, ביציאת מצרים, אתה, אתה נזכר במה? בגאולה, בחירות שקיבלת. יש לך נקודת חירות. ונקודת החירות הזאת, לכן היא באה לידי ביטוי כמעט בכל ההיבטים של לסדר, אתה מסב דרך חירות, כמו מלך שיושב זמן חירותנו ושותה את היין שלך כמו שצריך. ואתה חלק מהתנועה בנפש היא של חירות, ואדם שיש לו חירות הוא אדם שהוא לא בלחץ ולא בסטרס ולא משועבד. והשאלה הראשונה היא, מה חירות? על איזה חירות? אמרנו שוב את ההיגיון. יציאת מצרים הוא היסוד של פסח, הוא היסוד של העם היהודי, תחילת היוולדו של העם היהודי, ולמה? כי זה היה הזמן שקיבלנו את החירות. נו, אבל מה החירות? הם היו בני חורין לפני שיצאו ממצרים, הגיעו למצרים, היו עבדים, ושוב הם בני חורים. זאת אומרת, לא קרה פה איזה משהו חדש. עברו תהליך של חזרו למקורם, למה למ... שהם היו קודם לכן. מה, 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 זאת אומרת, ובכל פעם שיש איזו גזרה כזאת או אחרת, היינו עבדים, יצאנו, נהיינו בני חורים, שוב אנחנו עכשיו חזרנו למצב הקודם. אז, אז מה, מה המעלה הגדולה שהבורא מתפאר במה הוא אומר? כאילו, איך אני רוצה שתזכור אותי? לא בורא כל רגע את המציאות. אלא אני הוצאתי אותך מארץ מצרים. והתשובה היא מתחילה בלהבין מהי חירות. מה זה, מה, מה זה חירות? מה זה חירות בנפש? מה זה חי, חירות בחיים הציבוריים? מה בכלל הרעיון של חירות? אני בא במקור ממדע אמ�, המדינה. בתחום מדע המדינה, נושא החירות וזכויות אמ�, הפרט הוא נושא מאוד מאוד מרכזי. אני חושב שש, שש שנים, תואר ראשון, שני, אפילו שלישי בחלקים ממנו, עסקתי ב... אתה עוסק במדע המדינה, אתה לומד עלי רעיון החירות, והחירות הוא הרעיון המכונן, שמכונן גם את האופן שבו אתה בונה מדינה. ובכלל, התשתית של דמוקרטיה, התשתית של דמוקרטיה ליברלית, על פי הוגים כמו ג'ון לוק וג'ון סטיוארט מיל, אימה, שזה בכלל מעניין לשמוע את העמדות הדתיות שלהם, אבל בהזדמנות אחרת, התשתית הדמוקרטית של, של ההוגים הליברליים, שמייסדי הדמוקרטיה הליברלית, היא מה? רעיון החירות. ומה זה חירות? שאדם אחד, חירות במובן הלאומי, הפרטי שלה, במובן הדמוקרטי, ליברלי, אדם אחד לא יכול לכפות על אדם אחר שום דבר, אלא, כאן מגיע עיקרון הנזק שמפתח אותו ג'ון סטיוארט מיל, אתה לא יכול לכפות על שום דבר, אלא אם כן אתה פוגע במישהו אחר. עכשיו מתחיל פה כל מיני דיונים אינסופיים, האם כשמישהו צופה בסרטים אלימים, אז הוא מזיק לסביבה שלו, האם הוא לא מזיק לסביבה שלו, כמה החירות שלך היא בעצם, איפה היא מתנגשת עם החירות של אדם אחר. אבל קל להרגיש שאתה יכול למצוא אדם שלא כופים עליו שום דבר, והוא לא בשום, אין, אין עליו שום, לא לקחו לו את החירות החיצונית שלו. והוא עבד, והוא משועבד, והוא משועבד לאין ספור דברים, ואתה מרגיש את זה מיד, הוא משועבד ליצרים שלו, הוא משועבד לדפוסי החיים שלו. לפני שאני רוצה רגע להיכנס ל... למה הוא משועבד, אז יש איזה קטע שממש אהבתי אצל, אצל, אצל מיטשה, שהוא מדבר על השעבוד שמי שמסתובב בערים הגדולות, במרוץ האינסופי, הוא, הוא ממש מתאר את המרוץ הזה, ומי שמסתובב שם לא יכול להחסיר את, את השעבוד שהוא מדבר עליו, הוא אומר ככה, לא הרבה אנחנו מביאים את מיטשה, ניתן לו... המנוחה כבר נעשתה עניין של בושה. נוכל הוא מדבר בקונטקסט של מישהו עוצר להתבונן רגע, שואל את עצמו שאלות קיומיות, נעשתה עניין של בושה? ערעורים ממושכים כמעט שגורמים נקיפות מצפון. כשאתה שואל לאן, למה אני עושה את זה? אמרנו שהאדם השכלי, מה מעלת האדם? כשהוא שואל, למה? למה אני פה? מה אני עושה פה? מה, מה התפקיד שלי במציאות הזאת? מה אני רוצה להשיג? הוא שואל את עצמו שאלות. אדם שפועל על אוטומט, אז הוא לא אדם שכלי, אז הוא לא מותר האדם מן הבהמה. אדם שכלי חייב לשאול, רגע, למה אני בזוגיות הזאת? עם מה אני רוצה ממנה? נכון שיש לו שלב שבו הוא מקבל החלטות, ואחרי זה הוא פועל עם ההחלטות הללו. זאת אומרת, הוא לא יכול לפתוח כל הזמן מחדש הכול, אבל חייב להיות לו איזה רגע בחיים שבו הוא פותח ומברר לעצמו את הדברים, ומהרגע הזה הוא יונק כוחות ומשמעות לכל מה שהוא עושה. למה אני לומד את מה שאני לומד? למה אני בחרתי בעבודה הזאת? אתה לא יכול כל הזמן לשאול את כל השאלות, אבל, אבל מתישהו אתה חייב לשאול את השאלה, ורצוי לפני שאתה עושה את הדבר. זה האדם חושב. זה אדם ששואל למה. למה? זה מותר האדם. מה, מה... אז מה עכשיו? מה עושים? מה... לאן הולכים? אז הוא אומר ככה, הוא אומר יפה. אולי ציטוט של שתי משפטים ממנו. אדם חושב ועיניו בשעונו. אם הסתובבתם בניו יורק וראיתם את הסטרס שם, או בתל אביב, אתם יודעים על מה אני מדבר. כשם שאוכל בצהריים ועיניו בעיתון הבורסה. אדם חי כאילו עלול בלי הרף לאחר למשהו. הוא כל הזמן צריך לרוץ ממקום למקום, ואין לו מנוחה. על מה הוא מליניצ'ה? על שאין לך כמעט מקום. הצורך להינפש, היא מתחילה להיות בושה בפני עצמה, הוא אומר. זאת אומרת, אין לך מקום רגע לחשוב, לעצור, להתבונן, לשאול שאלות, לעצור את החיים שלך. ובהרבה מובנים, אנחנו עבדים. זאת אומרת, חברה מודרנית, אין לה עבדות חיצונית, ואתם יכולים להגיד ש, ש, שיש בה חירות הרבה יותר גדולה, אבל יש בה עבדות פנימית בהרבה מובנים. זאת אומרת, חירות חייב להיות לה היבט פנימי. הרבה כעסו על... אני מביא את ההוגה האחרון להיום, ו, והרבה כעסו על סארט, ז'אן פול סרטר, שהיה פילוסוף צרפתי ב-1943, כשהיהודים היו בשיא ההשמדה. אז הוא כתב שגם ליהודי יש בחירה. מה הוא יכול לבחור? הרי כשהיהודי, כשהקורבן נפגש עם הרוצח, הוא בוחר אם לשמור על החירות שלו. אם לזקוף את עצמו וללכת לא כצאן לטבח, אלא ללכת במקום שכאילו... הוא בוחר את המציאות שלו. הוא בוחר אם להיות משועבד או לא משועבד. וזה רעיון, רעיון מביך ועוצמתי בו זמנית. למה? כי, כי, כי אתה לוקח את כל האחריות מהרוצח, ואתה אומר שעכשיו יש לך אחריות בתור בן אדם אם להיות בעל חירות ברגע זה או לא. אתם יודעים מה? אני אתן לכם דוגמה אחרת, שאולי תוריד רגע את המתח ותעזור להבין את זה. היינו בשבת נפלאה ב, ב, אה, באיזה חווה כזאת חמודה, ו, ו, אה, כאילו אוהל כזה בחוץ כזה, עם זוג חברים מקסימים, והכל היה נפלא, חוץ מזה שבבוקר, אה, אה, התקלקל לנו האוכל. לא משנה מה, אני לא אשם, אבל לא משנה מי אשם. לא, לא יעלים לי אף אחד, אם מי שמקשיב לפה, אם אשתי מקשיבה, אז אני לא האשמתי לא אף אחד, התקלקל האוכל. ואתה קם בבוקר, ושבת, עכשיו, עכשיו לחברים עוד נשאר, כי היה להם משהו בכשרות שלהם, אבל לא היה לנו... היה לחם. והיה הרבה לחם. אז שבת עם לחם, זה לא בדיוק, אתם יודעים, זה לא בדיוק התיינוג של שבת. כאילו, היה לך את ה... כאילו לאכול שבת, כל השבת לחם, נו, זה לא העניין. ואם אתה חושב עכשיו, אם אתה אזוק בלחם, שזהו, השבת שלך נהרסה, כי זה מה שיש לך לאכול, אתה עבד עכשיו. אתה עבד של מה? של מה שרצית, אתה עבד של הרצון שלך, אתה עבד של הטעמים שלך, אתה עבד של בלוטות הטעם שלך, אתה עבד של משהו, אתה משועבד למשהו, אתה לא בן חורין. ועכשיו אתה כל השבת תקוע באיזה מקום, אין לך אפשרות להשיג משהו אחר, וזה מה שאוזק אותך כרגע. ואם אתה משתחרר ומתעלם מעל זה, זאת אומרת, זה לא מה שתופס אותך לחם, לחם, סטייק, שיוויתי השם לנגדי תמיד, הכל, הכל שווה בעיניי. מה, מה זה משנה מה אני עכשיו אוכל? זה, זה לא העניין עכשיו של השבת. זה לא ה... אמרנו, אדם שיש לו טיפה רוממות, זה לא העניין שלו כרגע, זה לא... אז פתאום השבת נפתחת לך עם טעם אינסופי. נכון, זה להבדיל מהסיטואציה לגמרי שמתאר אותה סארט, שבה הוא אומר את הדברים, אבל התנועה הנפשית, היא אותה תנועה. זאת אומרת, מה אנחנו מנסים להגיד? אנחנו מנסים להגיד ששיעבוד מתחיל כמובן בנפש. אדם יכול להיות במקום מאוד uh, צר ו וסגור עליו, ולחוש שיעבוד, והוא יכול להיות במקום מאוד, ולהפך, לחוש שחרור וחופש. יש הבדל בין חופש לבין חירות. חופש הרי זה מונח נגטיבי. חופש ממשהו הוא לעומתי. אני צריך חופש מהעבודה, אני הולך לשבוע חופש. חירות הוא מושג חיובי, הוא תנועה דינמית, פוזיטיבית. אני צריך לפתח, לגעת באיזו נקודת חירות. ומה הנקודה? אתה יכול להיות משועבד בכל כוחות הנפש, בכל מערכות של כוחות הנפש. אני מזכיר לכם איפה אנחנו. אנחנו שואלים, למה יציאת מצרים זו הנקודה הכי חשובה, של, של אחת החשובות של החיים היהודיים ושל פסח בפרט? למה? כי היא מדגישה את החירות שלך. טוב, מה זה חירות? זו השאלה. מה היא מדגישה לנו? אז כדי להבין חירות, אנחנו אומרים, זה קשה, זה מושג מאוד חמקמק לתפוס חירות. מה זה, מתי אתה בחירות? ما, מתי זה עובד לך? אני יכול להיות... אתם יודעים מה דוגמה האחרונה שקפצה לי עכשיו? שאשתי הזכירה לפני שבע שנים, שש שנים, ח... לא זוכר כמה, אני היחיד שניקיתי את הבית, הכל, מההתחלה ועד הסוף. הייתי... לא רוצה לתאר לכם את, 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 את הכל, לא יודע אם זה היה ברמה, אבל, אבל הכל ניקיתי. וכי אשתי, וואי וואי, אני מסתבך פה עם השיעורים האלה ועם הדוגמאות האלה, אני חייב להרחיב את ארסנל הדוגמאות ולא להסתבך עם... אה, אה, אבל, אבל... רעיון של אשתי, שהוא היה רעיון שאם אני צריכה לנקות למישהו אחר, אני עבד בזה, מה, לא רוצה להיות עבד בפסח. לא רוצה להיות עבד לפני הפסח, מה, אני עבד? לא רוצה. עכשיו, אם זה לא מתלבש לך, ויש בזה משהו, הנה, רחל מנדמן, אני עבד עכשיו, נקה בחורים, וירד לכל הזה, וישפשף אקונומיקה, הידיים מתלכלכות לי. אתה רוצה לנקות, אני את הפרומר דוס, נקה. אתה רוצה בית נקי מפסח, תנקה, בבקשה, מה שאתה רוצה, מה? אין שום בעיה. אבל, אבל אני, זה לא העניין שלי, אני לא מנקה. זאת אומרת, החירות שלי זה שאני לא עושה מה שאני לא רוצה, אף אחד לא יכפה עליי שום דבר. אתה רוצה משהו, בבקשה, תעשה אותו. והיום פתאום ישבנו והתבוננו, היא השב... התחילה עם פסח, אני חושב כבר מראש השנה. ו ו ו ולא ב... אני קולט אותה מהצד, מנגנת. כאילו, מנקה ומנגנת, ואף אחד, אני בחיים, תאמינו לי, לא יעיז, לא, לא בגלל שאין לי רצון להגיד לה אולי נקי, אלא בגלל מיראת uh, מפחד, שלא ירד עליי איזה משהו. אני בחיים לא אעיז להגיד משהו, זה, זה רצון חופשי, נגיד. ומנגנת, ומתוך שמחה והנאה. ומקדימה, ומשקיעה בזה יותר זמן, ויורדת לפינות של רזולוציות שלא, לא היית מחפף אם לא. ואם אין לך את חיבור של הרצון בניקיון, אין לך את החיבור, אז אתה עבד. אבל אם החזרת את הרצון, שהוא מתקשר עם המידות שלך, עם מה שאתה רוצה, אם אתה מרגיש שעכשיו, כשאתה מנקה, זה לא עבדות, זה החירות שלי. עכשיו, אני לא אומר שכל אחד מגיע לזה, אני, אני חושב שזה כן חלק תודעתי איך שאתה מתבונן, אתם יודעים מה? עזבו רגע, נקיון לפסח. ילדים, ילדים יכולים להיות העבדות הכי גדולה שיש. הבאת ילדים לעולם, אתה רץ לכם כל היום, נכון? הם מתוקים, אבל זה עבדות. ניקיונות, זה, זה מרוץ בלתי נגמר אחרי כביסות, וכל אחת, כל אמא יודעת יותר טוב ממני. אבל, לא, לא יודעת, יודעת כמוני. רגע, <laughs> יודעת כמוני, כל אחד יודע עד כמה זה קשה. אבל אם אתה עושה סוויץ', ופתאום הילדים הם לא העבדות שלך, אלא אתה אוהב את הילדים? זוכרים את הדוגמה של הטיול עם הבת שלי ב... ב, ב, ב זה. אם אתה באמת עושה סוויץ' בראש, ואתה מרגיש שזה עכשיו חלק משליחות שלך וחלק מתענוג שלך, וואו, זה הופך מתוק. זאת אומרת, אתה לא יכול לא לאהוב את זה. אז מה אנחנו מנסים להגיד? שיש כמה דרגות של שיעבוד בנפש. יש שיעבוד של עולם המעשה. מכריחים אותי לעשות משהו שאני לא רוצה להיות בו. אני חייב לנקות לפסח, אני חייב לטפל בילדים, אני חייב לעשות דברים שלא בא לי כרגע לעשות אותם. לא בא לי כרגע לעשות אותם. ואז אני מרגיש שזה כבד לי, ואני עבד, באותו רגע אני עבד. אנחנו מנסים להבין מה זה חירות על ידי הבנת העבדות. ויש שעבוד, שהוא השעבוד אולי הכי גדול של האדם, זה השיעבוד של המידות, הרגשות והיצרים שלו. אדם שהוא בדיכאון, הוא משועבד. דיברנו בשיעורים האחרונים בלימודי התבנות קצת על דיכאון, מה הוא נובע ואיך הם מתמודדים איתו. הוא משועבד כי הוא משועבד לתפיסת עולם שהרגש מכונן לו. הרגש משתלט עליו, והוא עכשיו משועבד לזה, וקשה לו מאוד לצאת. אתה יכול להיות עבד לחרדה שלך, אתה יכול... אפילו סיגריה, כשמישהו מאשם, אני חייב סיגריה. מה זאת אומרת אני חייב סיגריה? לא רוצה להרוס לאף אחד את הסיגריה. אבל מה זה אומר שאני חייב סיגריה? זה אומר שברגע שאני חייב, באותו רגע חמש דקות שאני מאשם את הסיגריה, אני משועבד. אני עבד למשהו. משהו אוזק אותי, משהו אני חייב לשלם לו, למולך אני חייב לשלם מחיר. ואם זה חמש דקות כפול שלושים, אז כל החמש כפול שלושים האלה, אני עבד למשהו. זאת אומרת, מה שהכי משעבד את האדם זה העולם הרגשי שלו, והיצרים שלו, והמידות שלו, שלו, והצרכים שלו. כי אני חייב דווקא את זה. ברגע שאתה חייב את זה, אז הדבר הזה שולט בך, ואתה לא תואם את הטעם של החירות. ו, ויש חירות בכל הרבדים של העולם הרגשי. החירות האמיתית של רגשות, אם שעבוד זה שהרגש שולט בי, אז מה זה החירות? בדיוק ההפך. שאני מכווין, שולט, מוליד את הרגש. אני מעורר אותו. אני לא חייב עכשיו, תחשבו מישהו שהוא, שהוא עבד ליצרים שלו, שהוא עבד לאוכל. תחשבו איזה רע נראית הייתה, נראית השבת, אם היינו... אם לא היינו מתגברים על ה... אני חייב שהשבת שלי תראה בדיוק ככה, עם הבשר ה... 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 הזה ועם היין הזה, ו... ולא קיבלתי מה שרציתי, אז אני אומלל. אז אני עבד של הבשר והיין עכשיו, ואני עבד של מה שתופס אותי באותו רגע. עכשיו, נכון שזה קשה וזה חמקמק, אבל תגדיר קודם כול מה אתה היית עבד, מתי היית בן חורין. מה זה שיעבוד, מה זה בן חורין? ויש שיעבוד גם של השכל. מה זאת אומרת שיעבוד של השכל? שהעבוד של השכל זה כשאתה צריך לעשות, חושב באופן שקצת מחייבים אותך לחשוב. כשאתה מפעיל את השכל שלך באופן שמחייבים אותך לחשוב. מה זאת אומרת באופן שמחייבים אותך לחשוב? תחשבו רגע על um, הנדסת תודה, על אמצעי התקשורת. אחת הדרכים לחייב אותך לחשוב, באמצעי התקשורת ישר מדברים, בלימודי תקשורת, מדברים על מי קובע את סדר היום. זאת אומרת, מי שמעלה את הנושא על השולחן, הוא גם מחייב אותך על מה לחשוב. כי אם אני עכשיו אומר, יאללה, מדברים על uh, גנץ, מדברים על פוליטיקה, אז אני מחייב אותך לחשוב על זה. אבל אני אומר, אה, ah, בוא נדבר עכשיו על אהבה, בוא נדבר על רוחניות, בוא נדבר על שמחה, בוא נדבר על uh, לתת, בוא נדבר על שינוי, בוא נדבר על אינסוף, בוא נדבר על חירות. או, oh, השתלטתי על סדר היום. אני כבר גורם לך לחשוב על משהו אחר, וכל המאבק הפרסומי, האינסופי, ומי שולט לך עכשיו ב, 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 בתודעה? מי עכשיו משתלט לך, לך למרחב, והוא זה ש, שחודר לך לתוך השכל וגונב ממך, ממך את החמש דקות, את העשר דקות, את העשרים דקות? זה המאבק הגדול. ככל שתשומת הלב שלך הצלחתי יותר לקחת אותה, זמן מסך שווה כסף. אבל לא משנה לנו כרגע אינטרסים, זה משנה איפה אתה עבד, איפה גוזלים לך. כל פעם שאני מרים את הטלפון ואני רואה משהו, עושה משהו שאני לא רציתי, אז מישהו השתלט לי, אני באותו רגע עבד, אני לא בן חורין, כי לא בחרתי עכשיו מה שאני רוצה. ויש שיעבוד אה, יותר גבוה, יש שיעבוד למשל של הרצון שלי, של מה אני, אני שבכלל מישהו אחר מכתיב לי את הרצונות שלי. מכתיב לי מה נכון ומה אני רוצה. זאת אומרת, מכתיב לי בדרך יותר עמוקה, בדרך יותר אה, צדדית, בדרך יותר ישירה. מכתיב לי איך אני... ש... ואז אני רוצה דברים. מכירים למשל ששני ילדים... אחד גרר את השני למשהו, והילד האחד בכלל לא כל כך רצה, אבל הוא שכנע אותו, שכנע אותו, שכנע אותו, ואז הם עשו איזה מעשה קונדס לא רצוי. הוא כרגע הגדיר לו את הרצון שלו. זה קורה גם עם מבוגרים, כשאתה נמצא פתאום במסיבה, אתה בכלל לא רוצה להיות במקום הזה, אתה בכלל לא רוצה להיות פה, אבל כולם הולכים למסיבות, כולם מבלים, כולם עושים את זה, אתה עכשיו גם עושה את זה. אז פה דעת קהל, החברה, הסביבה שלך, הקונטקסט התרבותי שלך, בזבז לך עשרות שעות שבכלל לא רצית שם. ויש גם שעבוד של התענוג, שזה הכוח הגבוה ביותר בנפש. למשל, אתה יכול למצוא את עצמך... קחו את אותו אירוע שיכול להיות האירוע הכי כיף בעולם, ומצד שני יכול להיות אירוע של שעבוד, שבת למשל. שבת מקבילה לתענוג, שבת יכולה להיות עבדות שלמה. זאת אומרת, אני זוכר שהשבת הראשונה ששמרתי הייתה... השבת הראשונה ששמרתי הייתה... חיכיתי שהיא תיגמר כבר. מה זה הארוך הזה? באו לנו זוג חברים, ואולי זה יעודד אנשים ש... באו לנו זוג חברים, והם באו, אתה יודע, באים לסעודה. באו לסעודה, אחרי זה עוד סעודה למחרת, עוד סעודה, זה לא נגמר, כאילו, בואו תשבו סעודה, נשב, נדבר, די, כמה אפשר, זה לא נגמר, זה נראה כזה מחניק, כזה לא נגמר. ובאמת שבת, אתם יודעים אפילו, אני חושב על חברים שלי שהם זוגות שגרושים. שבת יכולה להיות עינוי סיני, כי זה משהו ארוך, אתה לא מתקשר, אתה לא... אבל אם אתה מקבל היום, קח לי את השבת, אני לא יודע איך אני אתמודד עם ששת ימי עבודה. כאילו, כל הימי עבודה, מחכה לשבת. השבת היא מקור הבאמת מנוחה ותענוג ומקום להתפשט, ולהתפשט במובן ה... להתרחב, במובן שאתה מרשה לעצמך ופורץ גבול. ו... לא מרשה ולא לא, לא, מכווץ בתוך הזמן והלחצים ומה שצריך לעשות. ושבת, אם אתה עובד עליה ומכין אותה ומכשיר אותה נכון, היא מקור לטענוג מאוד גבוה. אנחנו רואים שאותו מקום, אותו אירוע, אתם יודעים אפילו לרדת מטיסה וללכת למלון קורונה. בקונטקסט אחר, היית משלם, היית משלמת עכשיו 2,000 שקל על שבת במלון דן, על ערב, על לילה במלון דן. פתאום במלון קורונה זה הסיוט הכי גדול של החיים, חושך אפלה, אי אפשר ללכת לשם. ואפשר להבין, אפשר להבין את שתי, ה, שתי הסיטואציות. ומה ההבדל? מה נקודת ההבדל? נקודת ההבדל, שבמקום שאתה נמצא ולא בחרת להיות, או יותר נכון, לא יתגלה הרצון שלך. במקום שלא יתגלה הרצון שלך, אין שם חירות. וזה לא משנה אם זה יהיה המקום הכי כיף בעולם. לא משנה אם זה יהיה המקום הכי טוב בעולם. ועכשיו, זה, זה, זה לא רק ה, המקום שאתה רוצה אותו, אלא מדובר פה על רצון הרבה יותר גבוה. מה זה הרצון הרבה יותר גבוה? הרצון היותר יותר גבוה שהתגלה לאן אתה שייך בעצם שלך. לאן אתה בעצמיות שלך באמת, בפנימיות שלך, שייך. ואם הגעת למקום ואתה לא שייך לשם, כמה שצחק אותה אתה רוצה זה, זה רצונות חיצוניים. זה לא רצון שאתה באמת בחרת ורצית, העולם דחף אותך לרצות. זאת אומרת, אנחנו ננסה רגע לסכם את מה שאמרנו עד עכשיו. אמרנו, ניסינו להבין מה זה חירות. אפשר להבין חירות על ידי תודעת שיעבוד. מה זה שיעבוד? בכל פעם שכוחות הנפש שלך מתגלים בלי קשר אמיתי ועמוק ביניהם. מה זאת אומרת? שאתה עושה דברים, כוח המעשה שלך, ואתה לא באמת רוצה להיות שם. זאת אומרת שהרצון לא יעיר במעשה. שאתה מרגיש דברים ואתה לא שולט ברגשות שלך. זאת אומרת שהשכל לא יעיר ברגשות. אתה נכנע ליצרים שלך, נכנע לחרדות שלך, נכנע למחשבות שלך, נכנע לכל מה שאנחנו מדברים עליו בהבנת האני ובהבנת העולם הרגשי שלך. מה זה בעיה שכלית? שאין לך חירות להיות יצירתי. זה, זה אחד הדברים גם שבולטים, אתם יודעים מה? בואו נתקוף את זה מעולם התשובה. כש, כשמישהו מתקרב הרבה פעמים לחיים דתיים, אז חיים אמוניים, אומרים לו, תשמע, תגלה את עצמך וחירות ותמצא את האני הפנימי. אז הוא מוצא אני פנימי, הרבה פעמים ראיתי, מתקרב לאיזה קהילה, תמחק, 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 אין אני פנימי, אחי. תהיה כמו כולם, שטאנץ. לא, לא מדבר רק בהיבט של חיי מצוות, מדבר בכלל בהיבט של, של, של איך שהוא רוצה להבין, לראות, לפתוח עוד זוויות ראייה, להתרחב, לגלות את עצמו, את הרעיונות, באופן עצמאי, באופן יצירתי. לא, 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 לא חביבי, מה שאמרנו לך לא היה אמיתי עד הסוף. היה כאילו, בוא נזמין אותך רגע, תטעה משהו, עכשיו אתה עד כאן. ורואים הרבה פעמים את השטאנץ בהרבה קהילות. קהילה, יש בה משהו מאוד מרומם, מאוד חזק, מאוד תומך, ויש בה גם משהו שהוא מאוד מצר, מאוד חונק, מאוד לא מאפשר יצירתיות, התפתחות, ומי שלא עומד, הוא יודע לצמוח בתוכה או לנצל את היתרונות שלה, יכול, או לא מספיק חזק, יכול בקלות להיחנק. ואז אומר לנו בעצם הקדוש ברוך הוא, אומר לנו, אה, נתתי לך את יציאת מצרים, הדבר הכי חשוב, זה לא שאני בראתי שמיים וארץ. נו, אני יכול לברות יש מאין, לברוא יש מאין. הדבר הכי חשוב, שאני רוצה שתדע, שאני, וזה משהו שהוא מתמשך כל הזמן, זה לא משהו שקרה פעם, שאני הוצאתי אותך ממצרים, זאת אומרת, מצרים, על פי אדמו"ר הזקן, כל סדר השתלשלות אור הבורא בתוך העולם, וכל סדר השתלשלות כוחות הנפש בנפש, נקראים מיצריים. למה מצריים? כי מלשון מיצר וגבול. כי הם בכל רובד בנפש שלך יכול להיות מיצריים, יכול להיות שיעבוד. זאת אומרת, תדע לך, שבראתי אותך ככה, שיש לך מלא שיעבודים, שיכולים לקרות לך בדרך, שזה שיבוד שכלי ורגשי ובמעשה ובא, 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 ובתודעה שלך, ברצונות שלך ובתענוג שלך. אתה יכול להתמכר לתענוג לא אמיתי ולא להבין את, את החופש בתענוג אמיתי. ותארת את הארת התענוגה האמיתית, וכולי וכולי. ותדע לך שברד, נתתי לך יום אחד. עשיתי תנועה מסוימת בעולם, שקרתה לפני כך וכך שנים, אבל היא גם מתרחשת בכל דור ודור, ובכל יום ויום. זו תנועה של יציאת מצרים. כי מה התגלה ביציאת מצרים? שבעצם, בפנימיות שלך, בעצם שלך, אתה בן חורין אמיתי. יש בך את התנועה של בן חורין שיכולה לפרוץ את כל המיצרים והגבולות. שהיא יכולה להתגבר על הרגשות הלא-טובים, ויכולה למצוא את החירות שלה... בוא נתחיל. יכולה למצוא את החירות שלה במה שאתה עושה כרגע הזה, להתאהב במה שאתה עושה ולגלות ולה... בו תשוקה והתעוררות. אתה יכול למצוא את החירות שלך בתוך השליטה על הרגשות שלך. אתה יכול למצוא את החירות שלך בשכל שלך, במיינד שלך, באיך שאתה חושב, באיך שאתה יצירתי, באיך שאתה בורא את העולמות שלך מחדש כל הזמן. אתה יכול למצוא את החירות שלך ברצונות שלך ובתענוגות שלך, רק מה? העצמיות הזאת, צריכה להעיר ולהבקיע. וכדי שהיא תעיר ותבקיע, רגע, לפני שכדי שהיא תעיר ותבקיע, תזכרו איפה אנחנו, מה נדרש כדי שתדע, התודעה הזאת של בן חורין תעיר בך בכל יום ויום. כולם נאבקים על התשומת לב שלי, כולם רוצים, לא סתם, כי הם רוצים את השטח פרסום. כל העולם, פוליטיקה, זה, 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 המחשבות שלי, היצרים שלי, את האבות שלי הפועה שם, הכול בוער מכל הכיוונים. ובתוך כל הבעירה הזאת אומרים לך, אה, בן חורין אמיתי, רק תתחבר לעצם הנקודה העצמית. וכך אומר המהר"ל מפראג בגבורות, יש מקשים מה הועילה לנו היציאה ממצרים. ואנחנו משועבדים בשאר מלכויות. אז גם אם הוא דיבר על התקופה שלו, גם היום, אתה, <laughs> את ישראל נפלאה, אבל, אבל יש שיעבוד בכל פינה ו ודרך. דברי שטות הם, כי כאשר יצרו ישראל ממצרים, אומר המהר"ל, קיבלו הטוב בעצם, עד שהיו ראויים בעצמם להיות בני חורים, מצד עצם מעלתם. והרבי מלובביץ' אומר בשיחה, בכמה שיחות ומכתבים, הוא אומר שיש שני סוגי נס. יש נס אחד שהוא נס חד-פעמי. מה זאת אומרת נס חד-פעמי? עשה את המ... המורה כאילו התערב בתוך המובן הטבעי של הבריאה ויצר בו שינוי. והשינוי הזה הוא חד-פעמי, השינוי הזה נשאר לאחר מכן כפי שהוא. הוא לא השינוי הזה הוא לא שינוי מתמשך, כמו שמשה הכניס את ידו לתוך החיקו והוציא את ידו מצורע. זה שינוי חד פעמי. ויש שינוי שהוא מתמשך. מה זאת אומרת שהוא מתמשך? שהבורא כל הזמן, הוא עשה אותו פעם אחת, הוא כל הזמן מחזיק אותו, הוא כל הזמן מעורב בו. יציאת מצרים זה שינוי רב פעמי, מתמשך, לא נפסק. מה זאת אומרת שינוי לא נפסק? הוא כל הזמן, יש את המיצרים, את המסכים, שבשפת הקבלה גם נקראים פרג... פ... פרסאות בפרגודים, דברים שמסתירים את האור של הנפש מלהתגלות בעולם, בנ... בגוף, בחיים. את האור של הבורא מלהתגלות בעולם, וזו המטרה שלהם. ולמרות כל המסכים, ההסתרים והעלמות הללו והצמצומים הללו, יש גם את האור של העצם. ואת האור של העצם, הבורא כאילו אומר, אני כל הזמן, זו חירות שהיא פלאית. שהיא כל הזמן מהירה, והמסר שלה הוא חזק, גם אם אתה אחוז במקומות של תאומות וב, ובחושך אמיתי, חושך חיצוני, חושך פנימי, חושך שנגרם לך בגלל uh, חובות, בגלל שאתה נגררת למקומות לא ראויים, בגלל שאתה משועבד במקום אחר, בגלל שקיבלת החלטות לא טובות, בגלל שלא משנה איפה שאתה, למרות כל מה שקורה לך והשעבוד החיצוני, תדע לך שיש בך נקודה עצמית של בין... חורים. והנקודה העצמית הזאת היא נטועה בך. הנה, תזכור את זה כל יום ויום, כל רגע ורגע, זה מה שאני רוצה שתזכור. <אז> <אז> אבל כל זה לא מספיק. כי מה חסר? זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא יש... יש ננסח את זה רגע ממקום אחר. עד עכשיו הבנו מה הרעיון הגדול של יציאת מצרים. ביציאת מצרים זה לא רק שהבורא הוציא את בני ישראל ממצרים, יש שם כל כך, הרבה, יש כל כך הרבה שאלות שאין לי זמן לשאול אותן, שמקשות על uh, תהליך היציאה. ש, שבעצם הרבה דברים שלא היו צריכים, למה אנחנו יוצאים לשלושה ימים וכולי וכולי, יש הרבה תפירות שצריך לעשות כדי להעיר לנו את יציאת מצרים, אבל בכללות כל הרעיון של יציאת מצרים, הוא לא היה רעיון שהוא היה חובה, זאת אומרת, היה אפשר למצוא חלופות. והרעיון הוא כדי להגיד לך שאם אתה יוצא ממצרים, אתה יכול להגיע למקום אחר ולגלות בעצמך את הבן חורין. אבל מה חסר פה? חסר פה תנועה מצד עצמך. תנועה שאתה עושה בצד עצמך. זאת אומרת, יציאת מצרים, ההיסטורית שאנחנו מדברים עליה, הקדוש ברוך הוא אומר, רגע, רגע, אני שלחתי את היד ועכשיו באתי לעזור לך. אתה חייב להיות מוכן לעמוד על הרגליים שלך עצמך. בלי זה אין תהליך. בלי זה שאתה עכשיו, איטא רותא דלתתא, מתעורר מלמטה, זה לא קורה. בחסידות מקבילים, המשל שבדרך כלל מקבילים לאדם שרוצה להשפיע, ידע, רעיון, שרוצה לעשות משהו. וכשהוא רוצה לעשות משהו, אם הוא אדם חכם, שיש לו מה לתת, כמו כל אדם, שיש לו איזה הרבה רעיון, אתה רוצה ללמד מישהו אחר, דבר ראשון, אתה צריך לתפוס את הנקודה שאתה רוצה להעביר. ואחרי שאתה רוצה לתפוס את הנקודה, הדבר השני, אתה צריך... תתחיל לפתח לעצמך מה אתה רוצה להעביר. ואחרי זה, אתה צריך להעביר את זה. יש שם שלושה שלבים. זאת אומרת, קודם כל, לתפוס את הנקודה שאני רוצה להעביר, האיולית, המזוקקת, מה אני רוצה שהילד יתפוס, מה אני רוצה שהשומע שלי יתפוס, לאחר מכן להתחיל לייצר שיעור, רעיון, אמרה, רע, משהו, להביא משלים, דוגמאות וכולי, לבנות את זה, ובסוף, להגיד, לבוא לשיעור, <laughs> להגיע בזמן. אבל זה לא מספיק שאתה תעביר שיעור. השפעה של ידע זה כמו תהליך של חירות. צריך שיהיה שלב בסוף של מה? של המקבל. מי ששומע, יקלוט. ואז ייקח את הדברים ויעשה איתם בעצמו, יגלה שהוא בן חיר, חירות, שיתפוס את הנקודה. וזו הנקודה למה אנחנו מדברים בעצם על ארבע כוסות יין. חלק מתהליך השחרור, חלק מתהליך, אומר הירושלמי, אומר, איך אני מבטא? את השחרור שלי, את החירות האמיתית, את יציאת מצרים, יש ארבע לשונות של גאולה. והוצאתי, והצלתי, וגאלתי, ולקחתי. וארבעת הלשונות הללו מקבילים למה? לארבע כוסות היין שאנחנו שותים בליל הסדר. עוד פעם, אני מחזיר אתכם, כי אני רואה שאתם קצת איבדתם לי אותי. אנחנו מנסים להבין, הבנו מה זה חירות. טוב, מה, איך אני משיג אותה? מה אני עושה איתה? איך מתגלה בי בתוך החיים, בתוך חושך. גם לזה יש רמז לבין סדר. מהו הרמז? הרמז הוא ההבדל בין ארבע כוסות היין לבין שלוש המצות. אמרנו, תיארנו רגע תהליך של השפעה מאדם לאדם אחר. ארבע כוסות יין יש ארבעה שלבים. הוצאתי, הצלתי, גאלתי, לקחתי. שלושת השלבים הראשונים מקבילים לזה שהקדוש ברוך הוא עשה בדיוק כמו שאדם רוצה ללמד מישהו אחר. הוא החליט להצטמצם, תפס את הנקודה, החליט מה הוא רוצה להעביר לנו, ואז בסופו של דבר העביר. הוצאתי, הצלתי, גאלתי. לקחתי, זה כבר אנחנו. כי אתה יוצא ממצרים, אתה חייב לצאת למקום שיש בו תוכן. אתה לא יוצא סתם מחושך. אדם שיש לו חושך ובלבולים, הוא חייב לצאת למקום של אור. הוא חייב למצוא תוכן חלופי. לא מספיק שאתה אומר, אומר, את זה אני לא אוהב, את זה אני לא מקבל, עם זה אני לא מסכים. לא, אתה חייב להציב תוכן חלופי. אז מה כן? מה אתה כן מקבל על עצמך? איזה, איזה תוכן אתה כן מכניס? מה אתה כן עושה? שלוש המצות, שאנחנו מניחים בקערת לסדר, גם הן מבטאות את יציאת מצרים. אבל בשלושת המצות, שהם לחם עון, יש בהם רק את שלושת השלבים הראשונים. זאת אומרת, יש בהם רק את החלק הראשון של הגאולה. מהו החלק הראשון של הגאולה? החלק הראשון של הגאולה הוא ש... ש... של הגאולה של כל אחד ואחד, בכל מקום ומקום. יש קשר ישיר בין הגאולה הפרטית, בין היכולת שלך למצוא את נקודת החירות לבין מה שקורה בעולם. זה חלק מזה שהאדם הוא עולם קטן. ואז ב... בתנועה הראשונה, במצות, יש רק את שלושת השלבים הראשונים. הבורא הוא כאילו נותן לכם עוני. בתנועה השנייה, כשאתה מגיע פתאום, הכוסות יין מבטאות גם את החירות האמיתית השלמה, אתה כבר היית שותף. ומה ההבדל בין יין לבין מצה? מצה, לא יודע כמה אתם קונים את המצות שלכם, אבל מצות חב"ד מאוד יקרות, אתם יודעים למה קוראים להם מצות עוני. כי הם הופכים אותך לעני, לחם עוני. 150 שקל, חבילה של קילו מצות, מי מוכר לך קילו קמח? טוב, די, זה בדיחות פרטיות. אבל אה, מצה זה לחם עוני, אין לזה טעם. אין לזה, אתה לא, מה זה מצא? יין? יין, יש בזה הבנה והשגה. יין מרמז לבינה. אז אומרים, בשלב שבו אתה רק מקבל, אין בזה עוד טעם. כשאתה מעורב כבר, כשאתה הבאת את עצמך לתוך זה, כשאתה עכשיו אומר, טוב, אני בחושך, אבל אני רוצה להבין את נקודת האור, אני רוצה להבין את נקודת החירות, אני רוצה להבין איך אני משתחרר משעבוד אמיתי, כשאתה כבר מבין את התהליך הזה, כבר יש בזה טעם והשגה, פתאום... איפה התענוג מתגלה? בהבנה שכלית. פתאום הבנת איזה משהו. אה, אין שום תענוג בעולם שמתקרב לתענוג של הבנה שכלית. תענוג הרבה יותר גבוה. אז בתענוג של ההבנה השכלית, מה קורה לך? אתה פתאום תופס, או, עכשיו אני מעורב, כי אתה מנסה להבין מה קורה איתך, מה זה שיעבוד. אז מה אומר לך היין, ארבע כוסות של יין? אומרים לו, אנחנו נותנים לך שבוע מאוד מיוחד, חג הפסח וערב מאוד מיוחד. שהדבר שאני רוצה שתעשה בו, תחדד את תודעת החירות שלך. מה זה תודעת החירות שלך? שאתה בן חורין בעצם. אתה לא יודע מה זה בן חורין? תבדוק מה זה שעבוד. מה זה שעבוד? מי שולט בך? מי שולט? אמרנו רגשות, מעשים, רצונות, מחשבות. עכשיו, כדי לגלות, איך אתה מתחיל לגלות את תודעת החירות? יין מסמל הבנה. תתחיל לשאול שאלות. כל הרעיון של פסח זה שאלת והגעת לבנך, והוא שואל שאלות, ויש לו קושיות, הוא רוצה להבין, וזה לא שאלות של התחה, זה לא שאלות של אני לא רוצה לדעת, זה שאלות אמיתיות. מי שלא שואל שאלות, לא יכול לצמוח, לא יכול להיות בן חורין. לא יכול להתפתח. כי, כי הוא אז הוא מה? הוא לא מנווט את עצמו, כמו שאמרנו קודם, על ידי השכל שלו. הוא לא מוציא את עצמו והוא לא מתחבר לעצמיות, והוא לא אומר, רגע, אני בעצם בחרתי לנקות בפסח. רגע, אני עכשיו בשבת הזאת, אני בוחר לא לעשות עניין ממה שאכלנו או לא אכלנו. אני בוחר לא לעשות עניין מהלחם, אם היה לי סטק או לא. אני בוחר שזה לא יהיה מה שמגדיר אותי. זאת אומרת, שיעבוד או לא, תלוי במידה שבה אתה ממצה את הפוטנציאל השכלי שלך. שואל את עצמך, רגע, מה, מה, מה אני עושה מזה עניין? ואתה מוכן אחרי זה שהרגשות שלך יהיו, ישתעבדו, למה שהבנת בשכל. מה נכון ומה חזק ולאן אתה לוקח את עצמך ולאן אתה, איך אתה רוצה להתפתח ואיך אתה רוצה להבין את החיים שלך. ולכן בתחילת לסדר אנחנו אומרים, כל מי שרוצה שיבוא לסדר, ולא אומרים את זה בבית הכנסת, אומרים את זה כל דכפין יתה ויוכל, למה? כי זה אומרים לך, לך, אתה רוצה. הרי אתה אומר את זה כבר בתוך הסדר, כבר את האורחים הזמנת, זה כבר לא אחרי שמתיישבים לתוך שולחן הסדר. אתה אומר לעצמך, חביבי, החירות היא פה. אתה, אתה רוצה להשיג אותה? ב, בוא תוכל, בוא תשאל, בוא תלמד, בוא, בוא ואז תהיה שנה הבאה, בן חורין. ואז תוכל לגלות את הבן חורין שלך. ואין טעם מתוק יותר מאשר להתחבר לנקודת החירות הזאת. כי מה זה נקודת החירות הזאת? זה נקודה בנפש שבעצם... תחשבו איזה חירות אדירה, השעבוד הכי גדול זה שעבוד ליצרים ולתאוות ולרגשות. איזה חירות זה? כשאני מתחיל, אני לא חייב. להרגיש לא טוב. אני לא חייב לקום בבוקר ולהגיד לעצמי, תשמע, איזה אומלל, איזה באסה. אני יכול לחשוב אחרת. אני, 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 מותר לי להיות שמח. מותר לי ליהנות. מותר לי, לי, לי לקפוא. מותר לי. לא מושלם, אבל מותר לי. איזו חירות אדירה הזאת שמותר לך לא להיות עבד לרגש הרע שהשתלט עליך לבוקר. איזו חירות אדירה הזאת לא להיות עבד לתאוות שלך. זאת אומרת, וואו, אני רוצה, זה משהו אחר. אני רוצה את זה, זה משהו אחר. אני רוצה כבר, אני הבנתי, אני חושב שזה נכון לי, אני רוצה את זה. אני גיליתי את נקודת החירות שלי בתוך הדבר. אבל לא ההסטק או התאווה או הרגש, הוא מגדיר את החירות שלי. אם אני אצא לחופשה בחו"ל, אני לא אמצא שום חירות. אני, אני אמצא חירות אם אני אחליט ששם אני מוצא את החירות שלי. והחירות, אם אנחנו מסכמים, היא, היא המתנה הגדולה ביותר שהבורא נותן לאדם. מי שלמד פניה יודע שזה החלק הפנימי שלו. שהוא אלוקי בזכות עצמו, שהאדם הוא אלוקי, זה כאילו מתת הבורא לאדם. כאילו הוא מביא חלק ממנו בתוכך. ונקודה הזאת היא חירות אינסופית, שאתה מגלה את האינסופי בתוך הסופי והמוגבל. יש איזה טעם כזה מתוק, והבורא אומר בעצם, כל, כשאתה מסתכל על התהליך של, של כל החגים, כל החגים נשענים על פסח, שהוא החג שמהווה את היסוד שלהם. אתה יוצא למתן תורה, אבל פסח מגדיר מתי יהיה מתן תורה. אתה יוצא מאפלה. כי אתה מכניס תוכן אחר, מקבל משהו, מוכן לקבל. זאת אומרת, התנאי הראשון, שתדע שכמה שלא שולטים בך עולמות, וכמה שאתה לא במצב קשה, וכמה שאתה לא בנקודה בוערת, תדע לך שאתה יכול למצוא את נקודת החירות הזאת. ולמה? כי אני הבורא, רוצה שתזכור אותי, כי זה מה שאני נותן לך. אני, השם יתברך, שרוצאתי אותך מארץ מצרים. ולא, בראתי שמיים בארץ, לא חשוב לי, לא חשוב לי במובן ה... ההתפתחות שלך, שתגדיר את עצמך, שתבין אותי כמי שבורר כל רגע את הבריאה. חשוב לי, שתבין, את תתחבר איתי במקום של מה? במקום שאני נתתי לך חירות אינסופית. והחירות האינסופית הזאת היא לא טבעית, כי בני האדם בטבע שלהם אזוקים ומשועבדים. והלוואי וכולנו נגלה את החירות הזאת, שגם יש לה את הטעם המתוק ביותר, וגם כשאתה בן, כשמישהו, יש לו חירות, רואים את זה עליו. וזה בא והולך, ונלחמים על זה, ומזכירים את זה כל יום, וכל דור, וכל שעה. אבל כשיש לך את זה, שאלה, אני בן חורים. זאת אומרת, אני, אני לא מרצה, ואני לא מתבייש, ואני לא צריך להיות מה שכולם רוצים, אבל אני אוהב את כולם יותר, וטוב לי יותר, ואני יכול לעמוד על שלי. זה לא קל להשיג את החירות הזאת, אבל זה פסגת השאיפות, של אני חושב, של האדם. וכשהוא מגיע אליה, הוא קיים את סדר פסח כלכתו. אז בפסח הזה... זה היה פחות אה, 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 רוחניקי כמו הכנה ליל הסדר, אבל בפסח הזה, שנגלה כולנו את נקודת החירות, או לפחות טעימה ממנה, ואז, ואז אתה רוצה עוד מהטעם המתוק הזה של חירות אינסופית, לא משועבד ליצרים, ולא למחשבות שלו, ולא מהנדסים לי את התודעה, ומותר להיות יצירתי, ולא דואג שאם הייתי בן חורין, אז איזה מחיר שילמתי. להפך, כשאתה תהיה בן חורין, אתה תקבל יותר. תודה לכל מי שהשתתף. אני מזכיר ששבוע הבא, אין... אין שיעור, יש ביום השלישי, יום השלישי נשאר קבוע, לימודי התבנות תשע וחצי. פסיכולוגיה בפרשה לא בטוח שאני אספיק להכין ליום לי ראשון הבא, אז אני מעדכן בקבוצות וואטסאפ מתי יהיה פסיכולוגיה בפרשה, ומאוד שמח כשאנשים באים ומשתתפים, בטח בזום, אז מוזמנים מאוד. ו... אז אמרתי, זה יהיה יותר אחת לחודש לפחות. זו ההגדרה כרגע, ו... ואני מקווה שנגמור את הפרויקטים. ונחזור חזרה למקצב הגדול, אבל, אבל חלק מזה שפותחים את העולם נפתח, אז חזרו העניינים. זה אחד, שתיים, אמרתי שיש עוד שיעורים על פסח באתר, מוזמנים, וכמובן כרגיל להירשם, תודה לכולם, שיהיה פסח שמח וכשר למי שרק בפסיכולוגיה בפרשה, מי שבלימודי את בונטים פגש ביום מוזמן, כמובן כולם מוזמנים, ביום שלישי תשע וחצי.